טוב חבר'ה, תודה רבה לכל החזנים, חזנות, קורא קדיש, קורא קדישות, בכיפה. גם זה שפתח את הארון והוא מהנזמיות, על הכיף כיפה, לחיצה בנות, אחלה היטב, תודות למחר. חבר'ה, טוב, שימו לב, כיפה. בשעה 8:30 במחלף עירון, יש גדול. יהיה בזה, וגם יהיה אחר כך, אם ירצה השם, גם מנחה תבוא, יהיה שמח על הכיף כיף. עוד מישהו יש לו הודעות? עוד מישהו הודעות? על הכיף, כן הודעות. לי יש לי הודעה. רבותיי. יש לי הודעה משמחת, הודעה פחות משמחת. רוצים לשמוע קודם? טוב, עוד 5 שבועות תהיה ההכנה להגשה של התוכנית שעוד 10 שבועות יהיה לנו פרומו של התוכנית שאולי עוד 10 שנים יהיה לנו מוכן. אתם רוצים לראות את ההודעה הרעה. אין כניסה לפילים. אמרו לנו מהמועצה, הפילים לא נכנסים, ועד שאין פילים במכנסת אין כניסה, ואז אנחנו עכשיו עם גן החיות מאשרים כל מיני כניסות לפילים. רגע, סליחה, מה אתה רוצה להגיד פה? מאוד פשוט. הכיפק, אני לא מבין אבל. אין בית כנסת. יש מחר 8:30 מחלף עירון. לא, אין בית כנסת. מצטער, אין בית כנסת בינתיים. אני צריך מתנדב מהקהל, מישהו שרוצה לעזור לי לעשות כנסת. ועד שלא יהיה בית כנסת, אשתך לא תגיד עליה את הקדיש. לא! לא בבחייה! אני מצטער, עד שאין מתנדב, אשתך לא תגיד עליה את הקדיש. יואו, חבר'ה, חזנים, חזנות, בנים, בנות, מה עושים? יש לי רעיון. בוא נתערב. איפה יגאל שצריך אותו, יאללה? אני אומר, עוד 10 שנים יש בכנסת. 10 שנים? בבחייה. זה יותר מדי זמן. לא, אתה. What do you have to say? We have to decide. מי יגיד עליי קדיש אם תהרוג אותה עכשיו? אני.